ערב טוב לכולם. אנחנו יומיים לאחר פרשת ויקרא, שהתבשרנו כולנו במוצאי שבת על האסון הנורא שפקד את הקהילה כאן בפלטבוש בברוקלין, אחד מהאסונות הגדולים ביותר, שיקח זמן רב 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 להתאושש ממנו אם בכלל. ואתם יודעים שקורה כזה אסון, אז בעצם זה אסון שהוא נוגע לכל אחד ואחד מאיתנו. אמנם המסכנים הגדולים ביותר זה ההורים, שהם צריכים לחיות עם הטרגדיה הזאת כל רגע בחייהם. בשאר האנשים המציאות ממשיכה, העולם ממשיך וחוזרים לשגרה לצערנו הרב. מי שנשאר עם הסבל הזה ל-30 שנה, 40 שנה, זה ההורים והאחות שנשארה. באמת, מי שמכם שם לב, יש כאן דבר מאוד מעניין, לצערנו הרב, שזה כבר האסון השלישי שמתים בו ילדים. תכף אנחנו נרד קצת לעומק הסוגיה כדי להסביר מה קורה, איך זה בכלל שילדים נפטרים? הרי ילדים עד גיל בר מצווה לא חטאו, ואין איסורים בלא אבון הרי. כתוב איש בחטאו יומת. האדם לא מת בגלל שנפל עץ, או בגלל שהייתה אש. אדם נפטר כשיש אבונות, וילדים איזה אבונות יש להם? הרי לא הספיק עוד לחטוא בכלל. במיוחד ילדים חרדים כאלו שהיו בתלמוד תורה, צריכים להבין מה קורה פה. מותר לשאול שאלות בתור עדיות, אנחנו לא מבינים, רוצים שהתורה תלמד אותנו למה קורים כאלה דברים. אבל צריכים להיזהר מאוד לא לחצות את הקו ולהגיד לא מקובל עליי. מה שהשם עשה לא מקובל עליי, אני לא מסכים, איפה הקדוש ברוך הוא היה, כמו שמדברים כל מיני המוני העם לצערנו הרב. אז בואו אני אגיד לכם כמה דברים שאולי אתם כבר הספקתם לשכוח. אנחנו היום שנת 5775 לבריאת העולם, נכון? בשנת 5771 לבריאת העולם, שזה ארבע שנים, לפני ארבע שנים, גם כן בפרשת ויקרא, באותה פרשה נהרגו חמישה. בשנת 5772 גם כן פרשת ויקרא נהרגו שישה, שזה שנה אחרי. והשנה 5775 נהרגו שבעה, 5, 6, 7. מי נהרג? נלך לפי הסדר. פרשת ויקרא, משפחת פוגל מאיתמר, אבא ואימא ושלושה ילדים נשחטו על ידי ערבים ממח שימם טרוריסטים בתוך ביתם. זוכרים את האסון הנורא הזה? היום, לפני ארבע שנים. שנה אחרי, גם כן פרשת ויקרא, רחובות, אבא וחמישה מילדיו נהרגו בזמן שהאימא עמדה בחוץ וצרחה. אם אני זוכר נכון, זה היה משפחת שייר. אז פוגל, שייר, ועכשיו האסון הזה שפקד פה את הקהילה, שבעה ילדים. אז באמת, קודם כל, מה כאן קורה? למה כל פעם זה נופל על פרשת ויקרא? אז באמת, עוד פעם נדבר קצת על פרשת ויקרא. אחת השאלות זה למה כתוב, למה הפרשה מתחילה ויקרא, נכון? ויקרא השם אל משה, וידבר השם אליו. מה זה? באף מקום לא כתוב כזה דבר. בכל מקום כתוב, וידבר השם אל משה, או ויאמר השם אל משה. מה זה ויקרא השם אל משה? ויאמר אליו. רואים כאן שהקדוש ברוך הוא זעק, צעק אליו, קרא לו. הקדוש ברוך הוא קורא לעם ישראל, איך הוא מדבר איתנו בדברים האלה שקורים, שצריכים לתת לנו סתירה, אנחנו מקבלים את הסתירה לצערנו הרב. עכשיו אני רוצה שכולם פה יבינו קודם כל מה מדובר פה. יש כאן חריגה מן המוסכמות.
חריגה מהמוסכמות. קודם כל, כל המשפחות שנהרגו חרדים, למיטב ידיעתי, גם אלה היו דתיים ביתמר, גם שרחובות, וגם עכשיו. דבר שני, יש לנו דין ששומר מצווה לא ידע דבר רע. מי שעכשיו עסוק באמצע המצוות, יש לו מין שמירה מיוחדת משמיים. כתוב גם שליחי מצווה אינם ניזוקים. כתוב גם שהתורה מגנה ומצלה. כל מיני דברים שיש עליהן בתלמוד מלא בראיות, שהתורה מגנה על האדם, והשבת מגנה על האדם, ובמקום שאינם שומרים שבת, שמה מצויה הדלקה, כתוב. אבל כאן שמרו שבת. וכאן לא מדובר כאן על אנשים מבוגרים פושעים שעושים עבירות. גם זה היה קשה לנו להבין, איך יכולים ככה למות בכזה מוות נוראי. אבל שזה מגיע לילדים, ועוד ילדים שהם בתלמודי תורה, אז השאלה מתגברת שבעתיים. כי אין תירוצים, מה תגיד? מה תגיד? תגיד, טוב, זה מחלל שבת, טוב, זה אנשים שעשו ככה וזה ככה, והם בגדו בעם שלהם, תמצא תירוצים כדי לסבר את המצפון, את האוזן, את המצפון, לא יודע. אם בכלל אפשר כזה דבר, כן? כי הרי כשנפטרים יהודים, בסופו של דבר זה יהודים, מה זה? זה שהם חטאו, צר לנו מאוד על זה שחטאו, וצר לנו מאוד על זה שמתו. מה? שמחים? חס ושלום. מלבד אלה שהם בוגדים ממש בעם, שהם אסור להצטער עליהם, אלה שבוגדים ממש בעם ומשתפים פעולה עם האויב, עוזרים לו, נלחמים בעדו, כל הליברלים המוזרים האלה שמוכנים שיהודים ימותו וישפך דמם כנהר, העיקר שלא ייפגע איזה פלסטיני רוצח, אלה כבר ערב רב, זה אלה שנסתלקים מהעולם, זה איך אומרים? הנחת רווחה באה לעולם. אני לא מדבר על אלה. סתם יהודים חוטאים, מסכנים, גם לא עלינו, גם כן בסופו של דבר הם משלמים את המחיר, אז מה? יש מקום פה לחס וחלילה לשמחה? לא על זה מדובר. עכשיו אנחנו צריכים להתמקד מה קרה פה בדיוק, לנתח את זה לפרטים. כמובן אני לא מתיימר להיות נביא, לא מתיימר להיות אחד שהשם נותן לו הסברים וסודות, אני רק מדבר ממה שכתוב בספרים. זהו. רואה מה כתוב בספרים, רואה מה כתוב בספרים כבר 20 שנה, זה לצערנו הרב לא האסון הראשון שהיה, כבר נשחטו מיליוני ילדים עד היום. צריכים להבין מה בדיוק הגורמים לדברים האלה, והעיתויים ואיך זה קורה, מכל דבר אפשר ללמוד משהו. אז דבר ראשון, לכל כלל ידוע בבריאה שיש יוצא מן הכלל. יש כלל, יש יוצא מן הכלל. הקדוש ברוך הוא קבע כללים בטבע, בעולם הגשמי ובעולם הרוחני, אבל הכללים האלה לפעמים יש חריגות מהמוסכמות. לכל כלל יש יוצא מן הכלל. זה כלל ידוע. עכשיו, דבר אחד, כל היוצא מן הכלל לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל יצא. שרואים דבר שהוא חורג מהנורמה, שהוא לא הולך בדבר המקובל שקיבלנו עד היום, היינו חושבים משהו מיוחד בדבר הזה, בגלל זה קרה כך וכך. תשובה, לא. הוא לא יצא ללמד על עצמו, אל תלמד עליו, תלמד על הכלל. יצאה משפחה משני מיליון חרדים שחיים בעולם, שומרי שבת נאמר בערך, שני מיליון, יצאו לנו שבע נפשות, ילדים, צדיקים, תאורים, לא טעמו טעם חטא, שומרי שבת, אין שום תירוצים, לא ניתן למצוא בהם שום גנאי. מה שלא תגיד זה לא נתפס, הם אפילו לא בר מצווה. ממילא אין כאן תירוצים, רואים שהכלל פה שיצא, זה לא רק יוצא מן הכלל, זה יוצא מן הכלל של יוצא מן הכלל. תנו לי להסביר את דבריי שתבינו. קודם כל, יש כאן בעיה אחת שאנחנו יודעים שילדים קטנים ולא חטאו, אז על מה הם נאנשים? זה כלל אחד. דבר שני, יש כאן עכשיו מציאות שמציירים בעיתונים פה בניו יורק, שהפלטה של שבת
שרפה את הילדים למוות. ככה הציגו את זה בעיתונים. וממילא בא השטן ומשתמש שימוש ציני ואכזרי במוות של אותם צדיקים טהורים, כדי להוריד כמה שרק יותר יהודים באמונה ובביטחון שיש להם בהשם, שגם ככה היה קראי תרנגולים. הרי רוב העם, בואו נהיה אמיתיים עם עצמנו, רוב העם הם לא בעלי אמונה גדולים. כשהולך להם הם דתיים, כשקצת מתחילים הצרות, הם מתחילים להישבר באמונה ובשמירת המצוות. אז ממילא כל אדם כזה, כל אדם כזה שיש לו, כל אדם כזה שיש לו במה להתאפס כדי להצדיק את העבירות שלו, הוא קופץ על אסונות כאלה כמוצא שלל רב, לצערנו הרב. עובדה, האינטרנט כבר מלא באנשים שכותבים איפה השם, אין אלוקים, איפה השם היה, תוציאו לכם כבר מהראש את הדעת. ככה מדברים אנשים היום. אם היה אלוקים, אולי נותן לילדים להישרף עוד ביום שבת, ועוד ילדים דתיים, כאלה דברים שאנשים כותבים. עכשיו מה, חרדים שלא אמורים בכלל להיות באינטרנט, אז הפשע הראשון שהם נמצאים שם. ומוסיפים חטא על פשע, שהם קוראים את דברי הכפירה האלה, שאנשים אומרים לפעמים מלב שבור, כן? לא חושבים הרבה מה אומרים. אז ממילא אנשים קוראים את זה, וממילא עכשיו במקום להתחזק באמונה ולהבין שהשם נתן לנו אגרוף בפנים כדי להעיר אותנו לפני שגם שלא יישאר מאיתנו כלום, מאף אחד מאיתנו, במקום להתעורר ולעשות תשובה, עוד יותר נחלשים ומשיגים את המטרה ההפוכה. הבנתם? אז בואו אני אסביר לכם מה אני מתכוון. יש כלל ביהדות ש... בלעדיו, מי שלא מבין את הכלל הזה, הוא לא יבין לעולם שום דבר מהצדק האלוקי בבריאה. לעולם הוא לא יבין. מה זה הדבר הזה? זה נקרא תורת הגלגולים. גלגולי נשמות. מה זה גלגולי נשמות? זה דבר שהקדוש ברוך הוא הסתיר מהמוני העם. אלא הוא הצפין את זה יותר בחלק שנקרא סוד, מה שאנחנו קוראים בימינו קבלה. מי שדיבר הרבה על הדברים האלה זה הארי הקדוש. לפני 500 שנה הוא כתב את שער הגלגולים, שם מסבירים מי גלגול של מי, הכל לפי הזוהר כמובן. הזוהר הוא המקור לקבלה. מהזוהר בעצם התחילה הקבלה. לא שבאמת לא הייתה קבלה קודם, הרי משה קיבל את זה כבר בהר סיני, זה חלק מהיהדות. אבל בצורה מסודרת, הכל בספר אחד, זה הזוהר. רבי שמעון בר יוחאי, הוא זה שהתחיל את הזוהר, בעצם מי שכתב את זה זה תלמידו רבי אבא. 1500 שנה הזוהר היה נעלם, עד שלפני בערך 1400 שנה ליתר דיוק, בא רבי דלאון, והדלאון הזה, הוא גילה את ספר הזוהר. ספר הזוהר היה נעלם, מצאו אותו. אם אתם מתפלאים, מה זאת אומרת מצאו אותו? איפה הוא היה? זה לא קושייה, בגלל שיש הרבה ספרים כאלה ביהדות. למשל, המאירי, יש אחד מגדולי הראשונים, גם כן היה איזה 600-700 שנה נעלם. פתאום מצאו אותו באיזה ספרייה. לא צריך הרבה, באיזה עליית גג, פתאום מוצאים ספר אצל גוי, שהסבות הקוזקים שלו שדדו יהודים לפני 700-800 שנה, הספרים האלה התגלגלו בעולם, והגויים ידעו שיש להם איזה סוג של ערך, הם לא ידעו בדיוק מה, ופתאום זה הגיע לאיזה יהודי, ופתאום רואים המאירי, שווה כל אות שם שווה עשרות אלפי דולרים, כל אות, שווה מיליונים, כן? או שבגניזה בקהיר, שהרב עובדיה, הרב הראשי במצרים, הוא היה שם בזיכרון הפוטוגרפי שלו, קורא בגניזה, מוזיאון בקהיר של כתבים יהודים גנוזים, הוא היה זוכר אותם, הולך הביתה וכותב דפים דפים, וככה הוא הוציא את זה ממצרים, כי לא נותנים להוציא את הספרים האלה. והספרים שהיו נעלמים, פתאום חזרו לחיים, כן? היום כבר מדפיסים אותם על ספרים וכו'. טוב, נחזור לעניין. אז הארי הסביר את כל עניין הגלגולים. אתן לכם מעשה קטן כדי שתבינו מה זה גלגול. היה מעשה בצפת בזמן הארי, כלב התקיף ילד, ילד הולך בצפת ברחוב לפני 500 שנה, הכלב נושך אותו, הילד מלחם בכלב, בא איזה איש אחד,
תוקע לכלב סכין בראש, הכלב בשארית כוחותיו נושך את, את, את האיש הזה, האיש מת, הכלב מת, והעיר צפת המומה בשוק טוטלי. באים לארי הקדוש, הוא היה לו רוח הקודש, היה רואה אדם, הוא יודע את כל הגלגולים שלו. אמר להם, בוא אני אסביר לכם מה קרה כאן. האישה הזאת, אמא של הילד, הייתה אישה נשואה, בגדה בבעלה עם שכן ערבי, ישמעאלי. הישמעאלי הזה מת, קיבל עונש, מה שנתנו לו, התגלגל באיש הזה שבא לעזור לילד. הילד הזה הוא לא ילד של אבא שלו, אמנם הוא לא ממזר, כי אישה יהודיה שבגדה בבעלה עם גוי, הילד לא ממזר. רק אם היא בגדה בבעלה עם יהודי, הילד ממזר. אם היא בגדה בו עם גוי, אז הילד לא ממזר, זה לא ילד של אבא שלו, אבל בכל אופן, מה שקרה, שימו לב, הילד הזה, מה שקרה, בא הכלב אליו, התחיל להתקיף אותו, התגלגל שבא האיש הזה, הכלב, האיש הזה כביכול רצה להציל את הילד, הכלב הרג אותו, הכל מידה כנגד מידה. כולם פה התגלגלו. עכשיו, מי זה הכלב? הכלב, אם אני זוכר נכון, לא משנה כל כך הפרטים, רק שתבינו את העיקרון. האישה חזרה בגלגול של כלב, האיש שבא להציל את הילד ממנו, בעצם האישה, שזה הכלב, שהנשמה שלה התגלגלה, אז הכלב נהרג, אז האישה קיבלה את העונש, האיש קיבל את העונש שלו, שזה הבוגד, וככה, הקדוש ברוך הוא בפעולה אחת, שילם לכל אחד מה שמגיע לו. מעשה נוסף שהיה בזמן הארי, שבא איזה חתן להתחתן עם בחורה, ההורים שלה הבטיחו לו כסף שיוכל לשבת ללמוד תורה 5 שנים. באמת, בזמן החתונה, הקלה נפלה ונפטרה. דום לב, קלה צעירה, בת 18-17. בינתיים בא החתן להורים, למחרת החתונה, אומר, אתם צריכים לשלם לי 5 שנים. אומרים לו, תהיה רציני. לא מספיק, הבת שלנו נפטרה שעה אחרי החתונה, שעתיים אחרי החתונה, אתה עוד רוצה כסף ל5 שנים? כמה זמן בדיוק היא הייתה נשואה אליך? זה לא נקרא הסכמה, שאנחנו התחייבנו בזמן שתהיו נשואים, לא שתהיה נשואים לשעה. מי ייתן לאחד 5 שנים מזכורת על זה שיהיה נשוי לבת שלהם 20 דקות? מה זה? אמר להם, אני לא יודע, אני רוצה ללמוד תורה, וככה משמיים גלגלו, אני לא הרקתי אותה, זה לא אשמתי. אני עמדתי בשלי, התחתנתי, מה שקרה זה משמיים, זה לא אשמתי. התחילו להתווכח. אמרו אותו, מה נעשה? נלך לארי. באו לארי, רבי יצחק לורי אשכנזי, זה השם המלא שלו, אמרו לו, מה לעשות? אמר לחתן, תצא בבקשה, אני רוצה לדבר עם ההורים לבד. אמר להורים, תשמעו טוב, באמת מבחינת ההלכה אי אפשר לחייב אתכם לשלם לו. אי אפשר, ברור הרי שאתם התחייבתם רק על תנאי שהוא יהיה נשוי לבת שלכם, כעזרה לבת שלכם. זה ברור. אבל יש כאן סוד. מה הסוד? הסוד הוא שבגלגול שעבר הבת שלכם הייתה גבר. והבחור הזה, החתן, היה גם כן גבר. אחר. והם היו שותפים, היה להם עסק. ושותף אחד גנב מהשותף השני במשך כך וכך שנים בדיוק את הסכום הזה שאתם התחייבתם לתת לו 5 שנים. וגלגלו את שני השותפים האלה כדי שיכירו ויהיו בעל ואישה, והגנב התחייב לנגנב את הכסף שהוא גנב ממנו בחיים הקודמים, והכסף הזה יעבור לידו, והוא גמר את התיקון שלו והולך לגן עדן. כי זה הדבר שמנע ממנו להיכנס לגן עדן, וזה הבת שלכם. אם תיתנו לו את הכסף, אתם מכניסים את הבת שלכם לגן עדן ונגמר התיקון. אם לא תשלמו, היא תצטרך לחזור עוד פעם בגלגול הנשמה הזאת, עד שישולם הכסף שנגנב בחיים הקודמים. ממילא ההורים שמעו כזה דבר, מיד רצו, שילמו לו את הכסף, ונעשה תיקון לנשמה. ויש אלפי סיפורים כאלו. עכשיו, איך זה עובד? בוא אני אסביר לכם איך זה עובד.
קודם כל, היום כבר הוכח מבחינה מדעית שהאדם זה גוף ונשמה. רואים שמאפניתים אדם, הוא מדבר בשפות שהוא לא מכיר, כל מיני דברים מסוימים, רואים שהכל מוקלט בתוך הנשמה. זה דבר ראשון. דבר שני, אנשים יש להם מוות קליני. הנשמה יצאה מהגוף, חזרה לגוף אחרי כמה דקות. היה מת גמור, בלי דופק, בלי חמצן, בלי... איפה היית? היית מת לעשר דקות. שוטטתי בבית חולים, ריחפתי בבית חולים, ופתאום חזרתי חזרה, נכנסתי לתוך הגוף. זה כבר גם כן ראיה שיש גוף ונשמה. דבר נוסף, כל הרגשות, כל הידע, כל הזיכרון, איפה זה בגוף? איפה? בדם, בברידים, בכבד, בלב, בתוך החוטים האלה, בתוך המוח. איפה האינפורמציה הזאת? מעולם היא לא נמצאה. זה לא דבר שקיים בגוף. מה הראיה? שאדם הרי מת, כל הגוף קיים. איך זה שהוא לא יודע כלום? איך זה שהוא לא מסוגל לזוז? פתאום הוא חוזר לחיים, חוזרת לו כל האינפורמציה. אבל כשהוא היה מת, איפה הייתה האינפורמציה הזאת? איך לא יכולנו לשלוף איזה דיסק ולהגיד, הנה, כל החומר פה. הרי אם המחשב עולה באש, נוציא את ההארד דיסק שלו, יש את כל האינפורמציה. שיסרף המחשב, מה אכפת לי? העיקר הוצאתי את האינפורמציה היא פה. אבל אצל אדם אין כזה דבר. הוא מת, אין אינפורמציה, אין כלום. איפה הלכה אינפורמציה? הלכה עם הנשמה. זאת אומרת, האינפורמציה זה דבר רוחני. דבר נוסף, יש כאן נקודה כזאת. כיוון שהאדם מגיע לעולם ויש לו תורה והבחירה בידו אם להיות צדיק או רשע, ברגע שהאדם חטא ועשה עבירות ונפטר ויש לו הרבה עבירות פתוחות שהוא לא עשה עליהם תשובה, ממילא הקדוש ברוך הוא מגלגל את האדם הזה, הוא חוזר בגלגול, ואז יש לו אפשרות נוספת לתקן את העבירות שלו. עכשיו לפעמים הגלגול של האדם זה בתורת ילד אוטיסט. ילד אוטיסט, דאון סינדרום. לפעמים הגלגולים זה בחי צומח ודומם. גלגולים כאלה הם לא גלגולים שיש לאדם בחירה. הם עונש נטו. והעונש הזה זה בעצם תשלום לאדם כדי שאוכל להיכנס לגן עדן. אבל הוא לא יכול להיכנס לגן עדן כל עוד יש לו עבירות פתוחות שלא נעשו עליהם תשובה. לא נעשתה תשובה עליהם. רק אחרי שהאיסורים האלה שהוא יקבל, או בתור אוטיסט, או בתור דאון סינדרום, או בתור גלגול של בעל חיים וכו', שזה עונש נוראי לנשמה, שהיא נדבקת בנפש של כלב, או של נחש, או עורב, כל מיני דברים, כל מיני גלגולים, כמו שמובא בשאר הגלגולים, על איזה עבירות מתגלגלים במה, ומילא הסבל הוא נורא. גם אני, כשהלכתי לתקשר עם ילד אוטיסט לפני 15 שנה, פה בברוקלין, הוא אמר לי, אני סובל 1,000 עינויים בדקה. אתם יודעים איך הם מדברים? הם הרי לא יכולים לדבר, אז הם מדפיסים על המחשב, בלי לראות את המחשב בכלל. היד שלו לבד, מתקתקת. רואים כאן הוכחה ברורה לנשמה. בדרך כלל אדם כדי לתקתק על מחשב, הוא צריך להסתכל על מה הוא לוחץ. האוטיסט בכלל מסתכל על התקרה, ככה מזיז את הראש וזה, בכלל הוא עסוק בעולם אחר. והיד שלו לבד מדפיסה, ואתה רואה תשובות שהוא נותן לך, בכלל הוא לא מסתכל עליך אפילו. בכלל הוא בתוך עולם משל עצמו, אבל הנשמה מזיזה את היד ועונה תשובות, זה מדהים. ואז הוא אמר לי, אני סובל 1,000 עינויים בדקה. אמרתי לו, אני מרגיש רע מאוד שאני שומע את זה, אני מרגיש צער בשבילך. מה הוא ענה לי? אומר לי, אל תצטער עליי, אתה צריך להצטער על עצמך ועל האחרים. לכם יש עוד הרבה מה לתקן. אני כמעט סיימתי, נשאר לי עוד קצת. יש כבר כמה מקומות שהאוטיסטים או הדאון סינדרום, שבזמן שתקשרו איתם הם הודו שהסיבה שהם התגלגלו ככה לעולם זה מידה כנגד מידה על עבירות שעשו בלשון הרע בחיים הקודמים שלהם. עבירות, לשון הרע, רכילות, דברים כאלה. יש סרטון ששמתי אצלי בפייסבוק, ילד חילוני ממשפחה חילונית, דאון סינדרום, או אוטיסט, לא זוכר מה הוא היה, אוטיסט, והוא בזמן שמתקשר איתם, אחות התאומה שלו, שואלת אותו, למה אני נולדתי רגיל ואתה נולדת ככה, פגוע מוח? אמר, כי אני בחיים הקודמים שלי עשיתי דברים שהכעיסו את הקדוש ברוך הוא. שאלה אותו מה, הוא אמר, דיברתי דברים שאסור לדבר.
היא לא מרפים ממנו, והכל מצולם. אתם יכולים לראות את הסרטון, מדהים. חד וחלק, לא משאיר שום ספק לשום, לספקן הכי גדול. כי הרי ילד כזה לא יכול לביים כזה סרט, זה צריך להיות שחקן בהוליווד כדי לדעת לעשות כזה שקר. ילד פגוע מוח, רואים איך הכל ספונטני ואמיתי. אז הוא אמר, דיברתי דברים שאסור לדבר, שאלו אותו איזה דברים. הוא אומר, דיברתי דברים לא טובים על אנשים. אמרו לו, מה? אומר, דיברתי לשון הרע. הקדוש ברוך הוא כעס עליי וגלגל אותי ככה מידה כנגד מידה לתקן את האבונות שלי. שומעים? עכשיו לי אמרה אותי, אני כבר כמעט סיימתי. האלה נשמות גבוהות מאוד, נשמות של צדיקים, נשאר להם קצת מאוד לתקן, הם עוברים את הסבל הזה בעולם הזה וגומרים עניין. ישר אקספרס לגן עדן. אנחנו להבדיל לצערנו הרב, יש לנו דרך ארוכה. יש לנו, אנחנו עדיין נבחנים על שבת, נבחנים על תפילה, נבחנים על אמונה, נבחנים על כשרות, נבחנים על צניעות. אנחנו באמצע המבחן, הוא סיים את המבחן, הוא קיבל ציון טוב מאוד, בדבר אחד, בנושא אחד הוא נכשל. מהו? עניינים של לשון ואוזניים, לשון הרע ורכילות ושמיעה. את זה נשאר לו לתקן, לכן מגלגלים אותו או אילם או חירש או שניהם, הכל לפי הצורך. עכשיו אני אסביר לכם איך זה עובד, שיש ילדים, כולם מסתכלים על ילד שנהרג והלב כמובן נשבר, אי אפשר למנוע את זה, זה אין מה לעשות, זה רגש. אבל כולם שוכחים פרט חשוב מאוד, הילדים החמודים האלה, במיוחד שהם צדיקים ורואים אותם את הפנים התאורות שלהם, שקורה להם אפילו שריטה קטנה, כולם כואב להם, כן? רואים ילד כזה חמוד צדיק בוכה, אז בוכים, כן? קל וחומר שהוא נהרג ועוד בכזה מוות אכזרי. אבל כולנו שוכחים פרט שאם אנחנו נזכור אותו, כל התמונה ברגע מתבהרת. מה הפרט הזה? שהילד החמוד הזה עם הפני מלאך, הוא לפני כמה שנים היה אדם מבוגר. עכשיו אנחנו בתור בני אדם, אין לנו את היכולת לדעת מי הוא היה. נכון שיכולנו לפני שהוא נפטר להפנט אותו. בהיפנוזה זה נקרא רגרשן, רגרסיה. מחזירים בן אדם אחורה לחיים הקודמים שלו, לפעמים הוא מדבר בשפות אחרות, ואז שואלים אותו מי אתה, מה אתה, ואז אפשר לראות אם הוא היה דתי או חילוני, אפשר לברר אם הוא היה שומר שבת, אפשר לברר מי הוא היה, מה הסוג שלו, פתאום שומעים שהוא התנצר. אז עכשיו מבינים, כשהוא התגלגל מחדש, אם חס וחלילה קרה לו משהו לא בסדר, אז אומרים, טוב, תראה, הוא עשה דברים נוראים נגד השם, אז השם מעניש אותו, לא עלינו, מה נעשה? זה המציאות של התורה. צדיקים מקבלים שכר, רשעים נענשים. זה אחד מ-13 עיקרים של היהדות. היהדות, 13 עיקרים של התורה, כן? שאפילו כל אחד שבא להתגייר בבית דין, זה הדבר הראשון שאומרים לו, תלמד את זה בעל פה. 13 עיקרים. ואחד מהעיקרים שהקדוש ברוך הוא משלם שכר טוב לצדיקים, הוא מעניש לרשעים. מי שלא מאמין בזה, מי שמערר על זה, מי שכועס כשאומרים את זה, אין לו ביד את עיקרי היהדות ויש לו בעיה ענקית כשיגיע ליום הדין. אם בן אדם עובר על אחד מ-13 העיקרים של היהדות, יש לו פגם ביהדות שלו, בביצוע היהדות. למשל, אחד העיקרים שיבוא משיח. בן אדם שאומר, אתה מאמין שיבוא משיח? 2000 שנה לא בא יבוא? עזוב אותך, זה המצאה של מישהו. בחיים שלו לא למד את דברי הנביאים, הוא לא יודע שמתואר בדיוק איך יהיה, מה יהיה, מתי יהיה, באיזו סיטואציה יהיה. הוא לא יודע כלום, הוא סתם שומע, הוא לא מאמין. מה, יבוא בן אדם, פתאום יהיה משיח? מה, לא מאמין. אחד כזה יש לו בעיה בעיקרים של היהדות. בגמרא כתוב שאחד כזה אין לו חלק לעולם הבא. אחד שאומר, אתה באמת מאמין שתחיית המתים, שיהיה כזה דבר, שימותו הנפטרים מן הקבר, נו, תהיה רציני, מה? אתה בוגר אוניברסיטה, קדימה, יצחק, מה קורה לך? אתה אדם נבון ומשכיל, מה? אתה מאמין להבלים האלו, לשטויות והבלים? זה מנשקי מזוזות ומנשקי קמאות. מה אתה מאמין לדברים האלה, כן? אבל אם הטיפש הזה היה פעם אחת בחיים שלו לומד, יום אחד נורמלי את היסודות, הוא היה רואה שתחיית המתים כבר הייתה בעולם. בזמן הנביא יחזקאל, אף אחד בעולם לא מערער על זה. הנביא יחזקאל בא לוואלי, היה שם, בוואלי זה עמק, היה שם אלפי שלדים, שלדים שהיו כבר 700 שנה שם.
וזה כתוב בתנך, ואם תשאלו אותי מאיפה אתה יודע שזה באמת היה, אולי זה סתם איזה דמיון של הנביא, אולי הוא דמיין, סתם כתב לנו דמיונות. התשובה היא, הנביא בא בזמן שהתפרסמו דבריו, אם זה לא היה קורה, היו באים אליו ואומרים לו, מה אתה רמאי, אתה לא נביא, איפה הגופות האלה, איפה הם שהחיית אותם? אתה אומר שעמדת בעמק ועמדו שם אלפי שלדים והתחברו עצמות וקרמו אור וגידים ואנשים קמו וניירו את האבק והיה רעש גדול, איפה הם האנשים? אז לא רק שלא מרדו בנביא, נביאים אחרים נלחמו בהם. הנביא יחזקאל לא הרגו אותו, לא... ולא רק זה, קיבלו את דבריו. למה? הגמרא אומרת שאחד האמוראים קם ואמר, אני נכד של אלו שקמו מהנביא יחזקאל. מעיד על עצמו, שיש לו שושלת. כי מהנביא יחזקאל עד לאמורה, זה עברו בערך 700 שנה, 600 שנה, כן? כמה דורות אחרי דור, דור אחרי דור, כן? וכו'. טוב, נחזור לעניין. אז ממילא, כשרואים ילד קטן שסובל, או שנהרג, או כל מה שקורה לו, מיד מה אומרים? אומרים, איפה הצדק? הילד הזה עוד לא חטא, איך השם עשה כזה דבר? ועוד שבעה צדיקים כאלה, איך השם עשה כזה דבר? איפה הצדק? מה מועיל לנו להיות דתיים? אין דין, אין דיין. כן, ככה אנשים מדברים. קודם כל, הילדים הם בעצם מבוגרים. כולם היו כאן בגוף לפני כמה שנים, בגוף של אדם מבוגר. אדם מבוגר, כידוע לכם, יש כאלה שהם צדיקים, יש כאלה שהם בינוניים, יש כאלה שהם רשעים. מי הם אנחנו לא יודעים. רק השם יודע מי היו הילדים האלה. דבר אחד אנחנו יודעים על בטוח. שילד נהרג לפני גיל בר מצווה או בת מצווה, הוא הולך ישירות לגן עדן. אין לו דין גיהנום, אין לו כפקלה, אין לו גלגולים יותר, אין לו כלום. למה? כיוון שכתוב איש בחטאו יומת, וילדים לא חוטאים. אין, זה נשמות טהורות. לא נדבק בהם עבירות שהם עושים עד גיל בר מצווה. אז על מה מענישים אותו? אם זה לא על הגלגול הקודם, הוא עוד לא עשה שום עוון. אז מה מקבל כזה מוות אכזרי? הוא לא עשה עבירה שיש עליה עוון, יש שריפה בתורה. אז ממילא על הגלגול שעבר. אז אם הענישו אותו על הגלגול שעבר, אז נתחפר לו. אז לאן הוא הולך? לגן עדן. מה עם ההורים? ההורים שקוברים שבעה ילדים, לא עלינו, לא עליכם. הרי אם ישאלו כל אדם בעולם היום, תכתוב על נייר מה הדבר שהכי הרבה מפחיד אותך, שזה אתה בשום פנים ואופן לא רוצה שיקרה לך. מה הדבר הכי גרוע? כולם היו כותבים, הדבר הכי גרוע בעיניי זה לאבד את ילדיי, נכון או לא? כמעט כולם, יש כאלה שאכפת להם מדברים אחרים, אבל רוב האנשים בעולם, יהודים וגויים, כמעט מבלי יוצא מן הכלל, אם היו אומרים להם, מה אתה רוצה, שאני אקח לך את כל הכסף שלך או את כל הילדים? מה היה אומר, מה השתגעתם? בטח את הכסף, מה זה הילדים? שלא טיפול, תגיד לבן אדם שיש לו, אני יודע, 5 מיליון דולר, 20 שנה עבד כמו חמור לחסוך אותם, תגיד לו, נחתוך לבת שלך את האצבעות, או שתשלם 5 מיליון ולא ניגע לה באצבעות. מה יגיד? קחו, קחו מהר הכל, אל תיגעו בילדה, נכון? כי זה אדם נורמלי, מה, איזה לב יש לו שיחתכו לה את האצבעות של כסף? זה סתם, אני נותן דוגמאות קיצוניות כדי שנבין את הסוגיה פה. ממילא, כסף זה לא עונש כמעט, כשמסתכלים על העונשים האחרים אין מה להשוות, כסף בא, כסף הולך כל הזמן. אבל לאבד ילדים זה אסון נורא, לכן הגמרא אומרת מי שקובר את בניו אינו רואה פני גיהנום. אז האבא והאימא ניצלו מגיהנום, אין להם גיהנום, הם ישר נפטרים יום אחד, הולכים לגן עדן על הסבל הנורא ועל האיסורים שהם עברו. אז בגן עדן הם התאחדו עם הילדים הצדיקים החמודים האלה, שראינו אותם בתמונה קורעת לב. אז איך אומרים באנגלית? Happy family. בסופו של דבר הכל יבוא על מקומו בשלום. אז מי באמת סובל מכל העניין בסופו של דבר? אנחנו. אנחנו עוד לא תיקנו. אז אנחנו קיבלנו עכשיו ויקרא השם. השם קורא לנו. לא סתם פעם שלישית ברציפות באותה פרשה, אסון שילדים נהרגים, במוות משונה, אלא תשאלו אותי, טוב, תשמע, אני הבנתי, אבל אם הקדוש ברוך הוא רצה להעניש
אנשים על החיים הקודמים שלהם, שזה באמת, הם לא חטאו בגלגול הזה, זה רק על חיים קודמים. למה את כולם במכה? לא, אי אפשר היה אחד עכשיו, אחד עוד שנתיים, אחד עוד ארבע שנים. תן להקל את ה... מה זה כזה אסון נוראי שכל העם יושב ובוכה? אי, לא נשארה יבשה. התשובה היא, עד רבה, ככל שהאסון יותר גדול, זה מראה כמה זעם יש עלינו וכמה מידת הדין בשמיים מתוחה על עם ישראל. מה אתם חושבים, זה מקרה? חוץ מזה, אני אגיד לכם עוד משהו שתבינו. יש מושג כזה בחיים שנקרא קורבן. קורבן? מה זה קורבן? כתוב כמה פעמים בתורה, חנוך עינינו כי לקח אותו השם. או וכל בני ישראל יפקו את השריפה אשר שרף השם, מדובר על נדב ואביהו, בני אהרון. בקורבתם לפני השם וכולי עלו לשמיים. יש מושגים שהקדוש ברוך הוא לפעמים ממיר אסון באסון. תכף אני אסביר לכם מה הכוונה. קודם כל כתוב, בשיר השירים יש פסוק, זה חלק מהתנך, כתוב דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. דודי ירד לגנו. מה זה דודי? זה הקדוש ברוך הוא, דודי. ירד לגנו לעולם הזה. והוא מלקט שושנים. שושנה בין החוכים. מה זה חוכים? קוצים. למה שושנים מוקפות בקוצים? כדי להבליט את היופי של השושנה. אם היא הייתה מוקפת בהרבה פרחים, אף אחד לא היה מעריך את השושנה. אבל ששושנה היא מוקפת בחוכים, בקוצים, אז יש לה ערך גדול. תראה איזה דבר יפה יצא מהשדה קוצים הזה, כן? שדה קש וקוצים, פתאום איזה סביון או קלנית או שושנה, כן? אז רואים שזה דבר יוצא דופן לטובה, כן? ככה כתוב גם, שהעולם מלא ברשעים, אבל הנה פה ושם יש צדיק. מה גורם שיעריכו את רמת הצדיק? שהוא מוקף ברשעים. אם הוא היה מוקף בצדיקים, אף אחד לא היה מתפעל. מתי מתפעלים כשרואים אחד כמו רב חיים קניאבסקי? כי יודעים, אין שני לו בעולם. כמה כאלה יש? ארבעה, חמישה בכל העולם? אז מתפעלים ממנו, אומרים, אה, חבל שאני לא כזה. איך זכה הבן אדם לדעת את כל התורה? איך כל החיים שלו בלי עבירות? איך כל החיים שלו עם כזו קרבה להשם? איך ואיך ואיך ואיך? גורם לנו להתעורר, זה נקרא קנאת סופרים תרבה חוכמה. אבל אם כל אדם שני היה רב חיים קניאבסקי, או חכם עובדיה, או רב אלישיב וכו', אז מה, מי היה מתפעל מהם? אדרבה, הפוך. אם כולם היו צדיקים ופה ושם היה רשע, היו אומרים, תראו את הרשע הזה, איך הוא מתבלט. כל היה הפוך. ואלה רשעים יש בלי סוף, צדיקים אין הרבה. לא סתם כתוב בגמרא שהגן עדן קטן מאוד, אבל הגיהנום מלא, שבעה מדורי גיהנום, אין סוף של מיליונים של אנשים. אבל הגן עדן קטן. יש פסוק שאומר, עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתוהו. מה זה עוברי בעמק הבכה? מי שעובר בעמק הבכה, עמק הבכה, עמק הבכיות, שם כולם בוכים. מעיין ישיתוהו, יש שם מעיינות, נהרות. מה זה עכשיו? מקום שכולם בוכים, איזה עמק הבכה, מקום בגיהנום. מה צריך נהרות בגיהנום? מה זה, שיהיה להם נוף? תאר לך שעכשיו ליד אושוויץ הגרמנים אמרו, בוא נעשה פה איזה אגם מלאכותי, שיהיה ליהודים פה נוף. אז מה היו אומרים? איך אומרים? עושים איתנו צחוק, לא רק רוצחים אותנו, גם איך אומרים בארץ? מסתלבטים עלינו גם. נכון או לא? הוא אומר לה, תגיד אלון אייכמן, ימח שמך וזכרך, תגיד, למה אתם עושים פה מזרקות ואגם, שלא ישעמם לכם, שיהיה לכם נוף יפה? אז מה הוא עונה לו? מה אתם עומדים לשרוף אותנו? מה עכשיו נוף? אתם מענים אותנו פה 3-4-5 שנים, מה עכשיו אכפת לנו מהאגם? אלא ודאי שזה לא הפשט, אלא מה מדובר שם? מרוב הבכי של הרשעים, איי, מטומטם אני, איי, איזה מטומטם אני. עוד קצת הייתי שומע בקול אבא שלי, לא הייתי יוצא כזה פלגמט. תראה איזה טיפש אני, כמה התחנן אליי, כמה דיבר אליי, בני, שבת, תורה, כמה דיבר אליי הרב, כמה אח שלי התחנן אליי, כמה הוא, כמה זה, כמה דיסקים נתנו לי. תראה איפה גמרתי, עורק את עצמו. מאות של שנים נגזר עליו איסורים, על כל העבירות והפשעים שלו נגד השם ונגד האנושות.
אז מרוב שבוכים שם כולם, נהיה שם נחלים, נחלים, מיליוני אנשים, דמעות, לא פוסקות לרגע. וכמובן זה הכל רוחני שם. אז ממילא זה עוברי בעמק הבכה, מעיין ישיתו. מעיינות כבר יש שם, מרוב הדמעות של הרשעים. אז ממילא חוזרים לעניין של הילדים. אז הילדים האלו, לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח ילד אחד, הוא יכול להיות שווה כ1,000 מבוגרים רשעים, או כ10,000. למה? הוא נקי, עבירות אין לו. עכשיו, אם הוא בתלמוד תורה, מגיל 4 מכניסים אותו לתלמוד תורה, נגיד עכשיו הוא נשרף בגיל 12. 8 שנים של לימוד תורה מהבוקר עד הערב בישיבות, מצוות, ברכות, אוכל כשר, מברך, ציצית, כל הדברים שעשה הילד הזה, הוא שקול כמו 1,000 חילונים שבקושי עושים מצווה ביום. איזה מצווה הם עושים? מה עושים? מניחים תפילין? נגיד, פעם ב... שומרים שבת? לא. כשר? לא כולם. זה, קיצור, כמה כבר תמצא פה? לא עשה מצווה פה, צם פעם בחיים שלו ביום כיפור, ואני יודע, נתן קצת צדקה, כל... תלקט את כל המצוות שלו, אין לו 50 מצוות בחודש. תחבר עכשיו 40 שנה הוא חי, מגיל בר מצווה הוא בן 53. 40 שנה הוא חי, 50 מצוות בחודש, כמה זה יוצא לו בשנה? 600 מצוות בשנה. 40 שנה כפול 600 מצוות, 24,000 מצוות. הילד הזה בתלמוד תורה עושה את זה ביום יומיים. כבר עושה יותר ממנו. אז ממילא שהקדוש ברוך הוא לוקח כזה ילד, זה במקום לקחת 10,000 חוטאים, כדי לתת להם עוד זמן לעשות תשובה. תשאלו, רגע, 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 הבנו את העיקרון. זה נקרא, דודי ירד לגנו ללקוט שושנים. שושנה בין הקוצים, בין החוכים. שושנה היא שווה כמו הרבה קוצים, זה ברור. אבל מה השם הילד? למה הוא צריך ללכת כפרה על 10,000 האלה? התשובה, הילד לא מפסיד כלום. הוא הולך לגן עדן, מה אתה רוצה? הוא עבר למקום הרבה יותר טוב, אז הילד לא סובל, אין לך מה לדאוג עליו. תגיד, רגע, רגע, אבל הוא היה צריך להישרף. הוא נחנק, מאשן, אחר כך גם הגוף שלו נשרף. כמה זמן הילד סבל? 20 שניות נגיד. הוא היה בזמן שינה עכשיו, 12:30 בלילה. עכשיו בן אדם שיושן לא מרגיש, גם אין לו את הפחד. הוא לא מרגיש, הוא מתחיל לנשום את האשן. תוך כדי שינה, הוא מנסה לנשום 10 שניות, 20 שניות, הוא נחנק למוות. אחרי 5 דקות, האש מגיע ושורף את הגופה, כבר אין כאב. גם אם חלילה וחס, הם נשרפו בעודם חיים, אני מקווה מאוד שלא, אבל גם אם כן, אז נכון, פה כבר מדובר בסבל הרבה יותר גדול מבחינה פיזית, אבל גם זה סבל של 20 שניות, חצי דקה, וזהו, הנשמה יוצאת. הנשמה לא יכולה לעמוד בתוך הגוף בזמן שהוא כולו נשרף. אז כמה זמן הוא סבל אותו ילד? נגיד 30 שניות. הכי גרוע שיכול להיות סבל פיזי. מה אתם חושבים? ה-30 שניות האלה היו בחינם? אתה יודע איזה מדרגות הם מקבלים, הילדים האלה? אז קודם כל העונג והשכר שהשם משלם להם הוא ענק. גם במותם ציוו לנו את החיים. על זה נאמר. היום נוהגים להגיד את זה על חיילים, שגם זה נכון. חייל שנהרג בקרב, במותו ציווה לנו את החיים. אם החיילים לא היו הולכים להרג כדי להגן על המולדת, איזה מולדת הייתה? לא הייתה מולדת ולא יודע אם היינו כאן היום, כן? אז במילא יש לנו הכרת הטוב גדולה לחיילים. אבל החיילים, בסדר, הם כולם כגוש אחד מגינים על המדינה, כל אחד בתפקידו, זה קצת יותר. אבל פה זה מוחש. הילד הזה שהלך הציל 10,000 במותו. באמת הוא מקבל על זה שכר. עכשיו מתוך ה-10,000 האלה חלק יחזרו בתשובה, נגיד. זה שמע דיסק, הוא בא לסמינר. אז נגיד 100 חזרו בתשובה. כל המצוות שיעשו 100 האלה, למי הולך? לילד הזה, שבזמן שהשם לקח אותו כפרה על אותם אלו, הוא בעצם נתן להם צ'אנס לעשות תשובה. אם הם חזרו בתשובה, כל המצוות שלהם הולך אליו לנצח. הילדים שלהם, הנכדים שלהם. אז השתלם לו כל העסקה הזאת. אז אנחנו בוכים על הילדים, אבל בעצם אנחנו, מצבנו הרבה יותר גרוע מהם. כי הם הרוויחו משהו מהטרגדיה הזאת. למרות שקשה לעכל את זה. אני יודע, אני אומר פה דברים כבדים. מי שיתעלה מעל הרגש,
יראה בבירור שכך כתוב בספרים הקדושים. ככה לימדה אותנו התורה. את השאלה הזאת שלכולכם יש, משה שאל, למה צדיקים סובלים? משה שאל את השם את השאלה הזאת. משה ראה מצרי, לוקח תינוק, מכניס אותו בתוך הלבנים. אמר לקדוש ברוך הוא, זה מה שאתה עושה לילדים? איך אתה נותן לילד שלא חטא ככה למות? הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה מערר על המשפט שלי בעולם, לך תוציא את הילד הזה. הלך הוציא את הילד הזה, יצא ממנו מיכה הרשע שהעמיד פסלים ושכנע היהודים ביציאת מצרים, בזמן שהנס מתרחש לנגד עיניהם, לבוא ולהשתחוות לפסל שיקרה להם דברים גדולים. עד כדי כך. אז אנחנו רואים מה שהשם ראה משה לא ראה. מה שמשה לא ראה אנחנו נראה. אז קודם כל אני רוצה לעורר את כולם, מספיק עם התלונות, מספיק עם החוסר אמונה, מספיק עם לערער על הקדוש ברוך הוא, אין לנו רשות לדברים האלה. מותר לשאול קושיות בהלכה, מותר לשאול באידיאולוגיה, מותר לשאול מה שלא מבינים, לבוא בהצערה, לא מקובל עליי, אין צדק, איפה היה השם, זה שטות גדולה, כי מה אתה מרוויח מזה? רק עונש קבל על זה. תגיד, קשה לי להבין. תגיד, לא זכיתי להבין. תגיד, הלוואי שהשם יראה לנו יום אחד על מה זה היה. תגיד ככה, בסדר, ככה מותר לדבר. צריכים מאוד להיזהר, אנשים כתבו באינטרנט דברים שאין עליהם מכילה. אמנם לא שופטים אדם בשעת צערו. לפעמים אדם בשעת צערו הוא פולט דברים שהוא אחר כך מתחרט עליהם. והשם לוקח את זה בחשבון, זה ברור. אבל למה להיכנס לאזור מסוכן? צריכים לשמור על עצמנו, צריכים לדעת, תדעו לכם, רוב האנשים הם חושבים מהלב, לא מהשכל. וזה מביא אותם להרבה צרות והרבה בעיות בחיים. אחד הדברים שהיהדות מלמדת אותם, שהשכל יתגבר על הלב. אמר לי פעם הרב שלי, אל תדבר על השואה, בכלל. אמרתי לו, למה? השואה זה הוכחה הכי גדולה בתורה, שהקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. הרי הקדוש ברוך הוא הצפין דברים בתוך התורה על השואה. הקדוש ברוך הוא אמר למשה, יום אחד תהיה שואה. אומר לי, מה אתה חושב שאני לא יודע את כל זה? אמרתי לו, אז אדרבה, השואה זו הוכחה שהתורה ידעה מה יהיה. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא עשה את זה על העבירות שעשינו. זה לא מתנה, לא קיבלנו פה פרס. 6 מיליון מבני עמנו נרצחו, מה אתה רוצה לטעון שזה מתנה? אומר לי, אף אחד לא יבין, כולם חושבים מהלב, סתם ילחלכו עליך, ילחמו בך, כל מה, לא יצא לך מזה כלום. כי גם מי שיבין אותך בשכל, יבין אותך לשעה ואחרי זה יחזור לסורו. כי רוב האנשים שהם לא בני תורה, הם לא מיומנים בשכל, אצלם החלק הדומיננטי זה הלב, במיוחד אנשים, אבל היום בדור שלנו זה גם הגברים. אנשים חושבים מהלב. לכן, היום למשל היה לי ויכוח עם איזו אישה מכובדת מקנדה. כתבה לי אולי, לא יודע, איזה 8 הודעות. אני עניתי לה, והיא כתבה לי, ואני עניתי לה וכו'. והטענה שלה הייתה, ראיתי סרטון שלך שדיברת על האוטיסטים. אתה לא חושב שזה פוגע ברגשות ההורים? אז אני עניתי לה, להפך. אני בא ואומר להורים, תהיה גאה שיש לך ילד אוטיסט. הילד הזה, יש לו קצת לתקן, אתה גידלת אותו, הטילו עליך משימה משמיים להכניס את הילד הזה בעצם למקום שלו בגן עדן. זה נשמות של צדיקים, זה חזוני שהיה עומד בפני הילדים האלה, זה לא צחוק. אז אני אומרת, כן, אבל אתה אומר שהם גלגולים של אנשים, שהם עשו עבירות בחיים הקודמים, בן אדם שומע שהילד שלו הוא גלגול של איזה מישהו שעשה עבירות וזה, אז איך אתה מצפה שהוא... הוא ירגיש על זה. אז אני אמרתי, מה האלטרנטיבה? יש שתי אלטרנטיבות. אלטרנטיבה אחת, להסביר לאנשים מה זה גלגולים. אלטרנטיבה השנייה, לא להסביר. איזה מהם יותר גרוע? איך אומרים, אוילים אומר, אוילים לא אומר. איזה אלטרנטיבה יותר גרוע? אני אגיד לכם מה האלטרנטיבה השנייה, תגידו לי אתם מה עדיף. האלטרנטיבה השנייה, שלא לדבר על גלגולים. ולא להסביר שאנשים נהנשים על דברים שעשו בחיים הקודמים שלהם. ואז מה יגידו אנשים? ילדים חפים מפשע מתים. אין השם.
ואם יש השם, אין צדק. מה מועיל לנו לשמור תורה? תראו, בואו תראו, ילדים דתיים, מה קרה להם? אתה רואה שאין צדק? אז מה עדיף? שחצי מהעם יהפך לכופרים בטרגדיה אחת, וכבר בטרגדיה השנייה 60%, בטרגדיה השלישית 80%, ואחרי 5 טרגדיות כולם יהיו כופרים? הרי מה גורם היום שאנשים שותקים? כי הם מבינים. אני לא מבין עכשיו נשמות של ילדים מי הם היו. גם מבוגרים. מה, אנחנו יודעים מי היינו בחיים הקודמים? אם היו מאפנטים אותך עכשיו ומחזירים אותך לחיים הקודמים, יכולת לברר שאתה היית איזה רשע גדול מאוד. זה לא אומר שאתה רשע עכשיו. עכשיו גלגלו אותך להורים דתיים, שמו אותך בישיבה, לימדו אותך תורה. זה בדיוק התיקון. שהשם ראה שבחיים הקודמים שלך לקראת הסוף, התחלת לאט לאט להראות סימנים של תשובה, אבל התשובה שלך לא הייתה מושלמת, וממילא, הקדוש ברוך הוא ראה שעשית 20%, חבל לו שתפסיד הכל, בגלל שלא השלמת את המשימה. מה עושה? במקום לשלוח אותך לגיהנום, ששם ינקו אותך בכוח במשרפות, הוא שולח אותך חזרה לעולם, רק הפעם הוא נותן לך תנאים יותר טובים, על סמך ה-20% שהרווחת. הוא מגלגל אותך כבר מגיל צעיר, מראים לך מה זה תורה, אתה כבר לא צריך להתמודד עם כל העירום, וכל הפורנוגרפיה, וכל הלשון הרע, וכל הספורט המטופש, וכל התרבות הנוראית הזאת שפיתחו לנו פה בארץ. אתה לא צריך להתמודד עם זה, כי כבר גידלו אותך במקום נקי. יש לך רבנים, אנשים צדיקים, תורה, ההורים שלך צדיקים, משפחה שלך, אחים ואחיות. גדלת כבר באטמוספירה הרבה יותר טובה. אז אתה נהיה בגיל 20 כבר אתה חכם, גיל 30 אתה כבר איזה רב של קהילה, גיל 50 אתה כבר גדול הדור. איך זכית לכל זה? בגלל הדברים שהתחלת לעשות בחיים הקודמים, זה השפיע לך על התנאים שנולדת. מה אתה חושב, סתם אחד נולד בקיבוץ ואחד נולד בבני ברק סתם? מה זה, זה רולטה רוסית שהקדוש ברוך הוא משעמם לו, מסובב אותה ואיפה שנופל ככה הוא שם אותך? אז וחלילה, מה? זה כפירה, דברים מי שמדבר ככה, זאת אומרת, השם סתם, נותן לנו סתם לסבול. אז שלום, איך אפשר לדבר אפילו ככה? הרי זה טיפשות ממדרגה ראשונה. אז אני שאלתי אותה, מה האלטרנטיבה? להגיד, באמת אין גלגולים, לא לדבר על זה, ואז ההורים האלה מה חושבים? למה המזל נפל עליי שיצא לי כזה ילד? תראה כמה אני צריך לסבול. אין צדק, הכל טבע. אין, אתה רואה, מה, למה אני סובל והוא לא? מה, הוא יותר טוב ממני? אני הרי יותר דתי ממנו. הוא, הרשע הגדול הזה קיבל ילד מוצלח, בריא, ואני קיבלתי ילד עם חס ושלום דן סינדרום. אז איפה הצדק? אתה רואה שאין הקדוש ברוך הוא? אולי פעם היה, אבל היום כבר אין. ככה אנשים ידברו. לא היה לה מה לענות. לא היה לה מה לענות. בסוף היא אמרה, טוב, אתה צודק באמת, הבנתי את הנקודה. אבל אולי בכל זאת לא כדאי לדבר על זה, כי זה בכל זאת פוגע ברגשות של האנשים. אז אני אמרתי לה, תגידי, אני לא מבין. אם אני בא להורה שיש לו כזה ילד ואומר לו, הבן שלך 98% צדיק, יש לו קצת לתקן והוא הולך לגן עדן, אשריך. זה מחמאה בשבילו או אילבון? מחמאה, אז מה הוא כועס? אני לא מבין. זה לא שאני מה אומר לו, הבן שלך כולו רשע מרושע, לא יודע מה, נאצי. לא, זה לא על זה מדובר. אלא, אנשים בטבעם מחפשים שעיר לעזאזל. לא נעים להם לצרוח על השם, נמאס לי, לא בא לי, אין לי כוחות, אין לי כוח. אז מה אנשים? אתה הדובר. את זה שבא לדבר בשם התורה. הוא השעיר לעזאזל. הבנתם מה קורה פה היום? טוב, נסיים בדבר אחד שנבין רק. צריכים להבין כאן. כל האסונות האלה נופלות בפתיחת ספר ויקרא. ספר ויקרא הוא השלישי בחמישה חומשי תורה. כבר עברנו את בראשית שמות ויקרא. ספר ויקרא הוא סך הכל חודש. הוא מתאר תקופה של חודש. כמה פרשות יש בו? 10. 10 פרשות בלבד, זהו. והוא מתאר תקופה של חודש. מראש חודש ניסן עד ראש חודש אייר, בניית המשכן, חודש ימים. שימו לב דבר כזה מדהים, כל פעם שקרה אסון, תחילת חודש ניסן, שזה חודש שמח,
איך השם אומר? חודש שלא עושים בו הספדים, חודש שלא עושים בו תכנון, וידוי, חודש של אין בו אבל. זה אחד הסיבות שהחרדים לא מתאבלים ביום השואה של החילונים. למה? אומרים, מה קבעת לנו את יום השואה בניסן? תעשה את זה בחודש אחר. מה, הרי אנחנו, ההורים שלנו נרצחו בשואה. מי זה רוב החרדים? או אבא שלו, או סבא שלו מת בשואה. מה, מכל אלה מבני ברק, ירושלים, כל האשכנזים למיניהם. הרי הם הקורבנות הישירים של השואה. אז איזה אינטרס יש להם לא להתאבל ביום השואה? אלא מה, מה אתה עושה לי את יום השואה בכוונה בחודש שאסור בו אבל? דווקא נגד הדת. אתם לא תקבעו מתי, יש לנו תורה. התורה אומרת ניסן, זה חודש שאין בו אבל. והנה השם מראה לנו תוך 5 שנים, 3 אסונות נוראים, דווקא בפתיחת חודש ניסן. מה המסר? אני רחוק מלהיות שבע רצון ממכם. פוליטיקה, לשון הרע, שנאת חינם, שנאה נוראית, מגיע כבר לדיני נפשות כבר. כל הבחירות העלובות האלה, כל מה שקורה בארץ, אתם לא יודעים מה, אני שומע דברים נוראים. לפעמים אני אומר לעצמי, מזל שאני לא חי בארץ, הייתי יוצא מדעתי מזמן כבר. בן אדם שהצביע למפלגה הזאת, כבר לא מכניסים אותו לבית כנסת הזה. בן אדם שהצביע למפלגה ההיא, לא נותנים לו זה. זה פיתרו אותו מהעבודה, זה לא נותנים לו יותר את המשכורת שלו, זה זרקו אותו מהכולל, זה הרסו לבן שלו את השידוך. אני לא מבין, ריבונו של עולם. הרי כל החרדים היו צריכים לסמוח שיהיה כמה שיותר חרדים בכנסת. ומתוך הכנסת ילחמו בכל הרשעים שונאי התורה. מה אתה שמח שהפסדנו 4 כיסאות? זה הולך לשונאי התורה. אז כמה שאתה שונא את החרדי השני שיעיז להרים עליך תגר, הוא עדיין פי מיליון עדיף מהשונא השם, שונא תורה, שונא ישיבות. מה אתה מעדיף? שהוא ילך וילחם בהשם? אתה מעדיף שהוא ינצח מאשר אחד שומר שבת? איפה ההיגיון שלך? אלא מה אגו? קום לפקוט, שמחים, מגיע לו, מגיע להם. מה זה השטויות האלה? עד כדי כך שיש כאלה בארץ שהולכים ואומרים לאנשים, הצבעת לפלוני אלמוני, אין לך חלק לעולם הבא. כל אחד היום הוא הבעל הבית של העולם הבא. מעניין כמה עולם הבא יש. לרב הזה יש עולם הבא משל עצמו, לרב ההוא יש העולם הבא. מה הולך פה? אני לא מבין את זה. אני אומר, אני לא יודע מה אם השם צוחק או בוכה עלינו. אני לא יודע מה מהשניים. שניהם ראוי. לפקוט עלינו אפשר בלי סוף. אבל גם לצחוק ולגחך עלינו אפשר. על הטמטום שלנו. עד איפה זה מגיע? אין לאנשים גרם של יראת שמיים. מה אתה שמח שחרדים נשארו בחוץ? תגיד לו לחרדית, שמע, חטאת, טעית, הלכת נגדי, עשית מעשה שלא יעשה. אני לא מאחל לך עכשיו נקמה. כי הנפילה שלך היא נפילה של השם ושל התורה. אתה לא מבין, מה, אם עכשיו יש עוד 4 ויצביעו בעד התורה, אז התורה תוכל להתקיים. פחות אנשים, לפיד המן וחבריו מתגברים. מה אתה חושב? מה? מי נכנס במקום החרדים האלה? שמאלנים בוגדים במדינה, ליברלים, בעד החמאס, בעד כל מיני שונאי השם. מה, אתה מעדיף שהם ישבו בממשלה? שיחיסו את הקדוש ברוך הוא פי 1,000, מילא הוא רצה גם כן להיות להשפיע, בסדר, נו? אם צדק או לא, שיבוא אליהו הנביא נשמע אותו, אולי כן, אולי לא. אבל הוא עדיף בעיניך רק בגלל חשבונות אישיים? זאת אומרת שלא אכפת לך בכלל מהתורה, ולא אכפת לך מהשם בכלל, סתם הכל הצגות, כל הזקן הזה. אני אומר לכם, האסון הזה שקרה בפלטבוש הוא בראש ובראשונה מסר לקהילת פלטבוש, אבל לא רק להם. זה גם לבורופר, זה גם למונסי, זה ללקווד, זה לירושלים, זה לבני ברק, זה גם ליהודים בטוקיו. כל יהודי ואשר הוא, יהודי עושה עבירה ביפן, יהודי בניו יורק סובל. יהודי בניו יורק, יהודי בירושלים סובל. כולם חלק מפאזל. ואני אומר לכם, אני נותן כל יום שלישי שיעורים בפלטבוש. יש בפלטבוש הרבה אנשים טובים, אין מה לדבר. צדיקים, בני תורה, בעלי חסד, יש. אבל יש גם בעיות בפלטבוש.
ושמענישים זה לא אומר שאם קיבלת עונש זה סימן שאתה רשע. לא, יש לך גם דברים טובים. אין יהודי שאין בו מצוות כרימון. זה שקיבלת עונש, זה שכל הקהילה שלך קיבלה מכה נוראית והיו צריכים 10,000 איש לעמוד ולפקוד כל היום בלוויה, אז זה מסר משמיים, זה ודאי. מי שיגיד שזה לא מסר משמיים הוא מתעלם מהשם. האם זה אומר שכולם רשעים? ודאי שלא. האם זה אומר שאלה שרשעים הם רק רשעים? גם זה לא. אין כזה דבר רק רשע. הם שומרים שבת הרוב, הם נותנים צדקה, הם באים לדף יומי, הם לומדים, הם עושים דברים, הם, אליהם הזדמנויות לגנוב, הם לא גנבו, הם עושים דברים טובים, ודאי. אבל על מה המסר? אני אומר לכם, לעניות דעתי, עיקר המסר זה על החוסר צניעות. נורא והיום ההידרדרות בלבוש ובפאות הארוכות. עכשיו, אני לא בא להיכנס למחלוקת אם פאה מותר או לא. יש אומרים כן, יש אומרים שלא. אלה שאומרים שלא, אומרים גם דברים נוראים ועונשים, נוראים לאישה שהולכת עם פאה. אבל אלה שאומרים כן, חלקם גדולי תורה. אז מי אנחנו לערער עליהם? אבל אלה שאומרים כן, מעולם אפילו לא אחד מהם לא התיר את הפאות שלופשות שם ברחובות. ברחובות ברוקלין העליזה. נורא והיום, נורא והיום. אתה בא לחתונה 400-500 איש, אתה רואה 200 נשים כמעט, ואין שם אחת של לבושה צנוע. נורא והיום, כל יום, שעה שעה, סופרמרקטים מלאים בזימה, בחוסר צניעות, בדיבורים מיותרים. אני אומר לכם, תשמעו, אני מקווה שהדברים האלה יעוררו אנשים לעשות תשובה. לא באנו לקטרק חס ושלום. אם השם נתן לנו כזו סתירה איומה, אם לא נתעורר ממנה, אז הסתירה הבאה תהיה יותר גרועה. ראיתם מה הראיתי לכם קודם? אסון הראשון, 5, שנה אחרי 6, השנה 7, חס וחלילה, לא רוצה 8 השנה הבאה. לא רוצה, אתה מבין? אז לכן עדיף לצעוק עכשיו לפני, כי אחר כך כבר מה החוכמה לצעוק אז? אמרתי לכם, זה לא המטרה. המטרה שכולנו נתעורר, כל אחד, יש לך אויב, לך תשלים איתו. תגיד לו, עם ישראל יש לו מספיק צרות בשביל שאני ואתה כמו שני מטומטמים נריב. בוא נתפשר, מה זה, כסף, משהו, נשב עד שנגיע להסכם. עניין משפחתי, מור עם זה, תפסיק עם זה, שני אחים בביזנס, תעשה שלום. איש לרע יש לה פאה, הרב שלכם מתיר, אני לא בא לפצות פה נגדו. אני רק אומר, תעשה את זה כשר. אלה שהתירו פאות לא התירו מתחת לכתפיים, לא התירו עד חצי הגב, לא התירו מנופח וגוונים וטלטלים וצבעים ועקבים, כל אחד מגדלי התאומים. לא התירו את זה. לא התירו את החציות הקצרות עד לברכיים, צרות, צרות, צרות על הרגליים בקושי יכולה ללכת. זה תרבות הגויים, מה זה? מי יתיר כזה דבר? זה עם ישראל, הצניעות יצחק השבחו, זה מעל להכל. אלוקים שונא זימה. כל הטרגדיות לאורך התורה, זה הכל היה מעורב בגברים ונשים. בלעם אחרי כל הניסיונות לא הצליח לקלל את עם ישראל. אמר לבלק מלך מואב, שים להם בחורות ברחובות, תראה מה יהיה. איזה בחורות? פרוצות של היום? חס ושלום. הגמרא אומרת, פרוצה מרימה את החצאית עד לברך. זו פרוצה. לפי הגמרא, לא יודע אם נשארה אישה אחת כשרה היום. אז אומר לו, שים להם בחורות ברחובות. אלפים מתו. יותר גרוע מ10 כללות שלו. רק בגלל החוסר צניעות. שומעים מה מדובר פה? זה עומד במדרגה כמו חילול שבת ועבודה זרה. חוסר צניעות, עריות, זה יערג ולא יעבור, זה לא צחוק פה. מה אנחנו אומרים לך, אם אקדח לראש תעשה עבירת מין פה, הם לא הורגים אותך, אסור לך לעשות. אפילו שבת מותר לחלל בשבילו למות, אבל זה אסור. טקסטים בין נשים נשואות לאנשים בעבודה, חיוכים מיותרים, כל מיני התנהגות כזאת פרובוקטית. אם היו יום אחד חושפים את הטקסטים שיש בקהילות כאן שקורות לעצמם חרדים, בין צעירים לצעירות, בין מבוגרים למבוגרות, בכל מיני מקומות עבודה, בבגידות שיש, דברים נוראים שיש,
אני לא יודע אם יש אחד שהיה מעז לשאול למה נפל עלינו כזה אסון. ושוב פעם אני אומר לכם, האסון הוא של כולנו. אמנם המסכנים, המשפחה, הם אלה שמרגישים את הכאב הרבה יותר מכולם. וזה טבעי, אבל האסון הוא של כולנו. אני לא חושב שנשארה עין אחת יבשה. לא יודע, מי ששמע על זה ולא בח... אפילו נתניהו שלח להם מכתב תנחומים, שזה בכלל לא בישראל, זה בחוץ לארץ. כי זה אסון שהגיע לכל יהודי בקצוות תבל. רק השאלה אם יצא גם מאז יצא מתוק, או שמאז יצא אז עוד יותר, זו השאלה. ואם לא יהיה עכשיו עבודה על עצמנו, להפסיק עם הפוליטיקות, להפסיק עם השחיתות, להפסיק עם החילולי שבת, להפסיק עם הניאוף, להפסיק עם הלשון הרע, להפסיק עם השנאת חינם, להתחיל להתלבש כמו בני אדם, לחזור לימים של אבותינו, איך היו צנועים, בחורה לא הרימה את העיניים, לא איך אומרים, פיל רטטה עם גברים, כל מיני דברים, הוא עושה לו ככה עם הגוף, כל מיני פוזות, והוא גם כן, ועם הכיפה שלו כמו איזה מטבע בגודל של שקל על הראש, עם הבלוריות וכל הדברים הנוראים האלה. שומעים? אם זה לא ייפסק הדברים האלה, היום הודיעו, אתמול הודיעו, חיזבאללה, המלחמה הבאה זה עניין אחר לגמרי, אומרים המבינים של צה"ל. יש להם אלפים של טילים קטלניים עד אילת. המלחמה הבאה זה מערכה אחרת לגמרי. עכשיו תבינו, ראשי הצבא הם לא מטומטמים. הם הגיעו לתפקיד בגלל שהם קצת יותר חכמים מהאברג', מהממוצע. אם הם מרוב הלחץ שלהם חושפים בעיתון שאנחנו משקשקים מהחיזבאללה, תארו לכם כמה באמת אנחנו רועדים מהם. שומעים? הרי אף אחד לא אומר בעיתון, אני רועד מהיריב שלי. המלחמה באה, הוא יקרקף אותי. אף אחד לא אומר כזה דבר. אלא אם כן, אתה לא רק רועד מנו, אתה עושה במכנסיים, סליחה על הביטוי. כבר אתה לא יכול לשלוט, אתה חייב להוציא את זה, אם לא אתה מתעלף מרוב פחד. מה אתם חושבים? אני מגזים? מה אתם יודעים? קודם כל, הם עכשיו עוברים איזה שנתיים של אימונים יומיומיים, נלחמים בחיות אדם האלה, דאש. הרי הם עוזרים לאסד, נלחמים בהם. אז כל אחד מהם הוא עכשיו באימונים יומיומיים, הוא אריה, שהוא על קרבות ותיק. שהוא יבוא למערכה הבאה עם החייל, עם האגיל והקוקו משנקין, שבא מהגייז קלאב, ונתנו לו תפקיד בקרבי, מי ביניהם יטרוף אחד את השני? איציק עם הקוקו והגיל משנקים, עם אבי החבר שלו שמחכה לו בבית, או אחמד המטורף, הרוצח צמא דם, שעכשיו חזר משנתיים קרבות יומיומיות בסוריה. מי יטרוף את מי, אתם חושבים? בשניות. אני חושב שאין מה לענות בכלל. אבל המלחמה הבאה לא תהיה קרבות פנים בפנים. נגד טילים אין מה לעשות. אם חס ושלום, השם ייתן להם רשות, והם יראו עלינו נשק כימי, זה הסוף של כולנו. ואז אנשים לא יפקו על שבעה מסכנים תמימים שהלכו קורבן. אני אפילו לא רוצה להמשיך את המשפט. לכן אם לא יחזרו בתשובה, יהיה יותר גרוע. כמו חבלי משיח. חבלי משיח. מה זה חבלי משיח? חבלי משיח זה כמו אישה שעומדת ללדת רגע לפני שהיא הולדת, שעתיים לפני ציר אחד יש לה. או, פתאום זה בא. נו, 10 שניות כאבים, הלך. אחר כך עוד חצי שעה, עוד אחד. אחר כך כל שעה, אחר כך כל 40 דקות, אחר כך כל 20 דקות, אחר כך כל 5 דקות. היא כבר, מהר מהר לבית חולים, אני תכף ילד במדרגות פה. היא רצה לבית חולים, טוב, שמים אותה על המיטה, מתחילים הצריכות. פוש, תדחפי, צריכות, כאבים, כללת את בעלה, כללת את לא יודעת מי. שומעים? שעה של איסורי מוות, ואז הגאולה התחילה. יצא התינוק, הפסיקו הכאבים, החיוכים הגיעו לכולם, נגמרו הצרות, נגמרה הגלות, התפטרנו מהחיזבאללה, מהחמאס, מכל הרשעים, ברוך השם, התחילה הגאולה. אבל לא לשכוח, עד שיצא התינוק הזה, הוציא לנו את הנשמה,
עד שיצא, הבעל כבר השתגע במסדרון, במת חולים, הולך הלוך, חזור, חזור, עצבני. למה? מרוב הוא שומע את הצריכות, הוא יוצא מדעתו. יש כאלה מתעלפים גם. משה, תתעורר, תביאו מים. שומעים, מה אני אומר לכם? לפני שישמעו את השופר של אליהו הנביא, המצב הביטחוני, החברתי, הכלכלי, הבריאותי, ידרדר מאוד מאוד. עוד ועוד ועוד, לא יודע מה הסוף, רק השם יודע. לפי מה שכתוב בנבואות, לא רוצה אפילו לתאר לכם מה עומד להיות. לפני 20 שנה, כשהתחלתי לדרוש 80% מהדברים שהייתי דורש, אז לא היו נראים בכלל הגיוניים. אז היה צריך אומץ לדבר את הדברים האלה. היום זה כבר כולם רואים שזה קורה. היום כבר הגויים מבינים שהעולם מגיע לסוף. הסרטן הזה שנקרא הדאש, כבר מתפשט בכל עיר בעולם. זהו זה, האסלאם לוקח את הכל. אומרים ששנת 2025 כל אירופה תהיה מוסלמית. עוד 10 שנים. הם גודלים 8 נקודה משהו למשפחה, האירופאים 1.1, 1.3. אבל לא רק זה הבעיה. אם זה היה היחס, היה לוקח עד שנת 2050. מה הבעיה? מיליונים של מוסלמים מאגרים לאירופה כל שנה. זה הבעיה העיקרית. לא רק הילודה. אני תמיד חשבתי, לפי המתמטיקה זה לא יוצא 2025. עד שאתמול מישהו שלח לי סרטון שלשום, הסתכלתי בסרטון, אז הבנתי. צרפת, אנגליה, 2 מיליון מאגרים בשנה מוסלמים נכנסים לשם. הם לא יכולים. כל מאגר שני שנכנס למדינה, כל תייר נשאר שם מוסלמי, עוד הממשלה צריכה לשלם לו, שיוכל לרצוח אותם יותר בקלות, ולסגור להם כבישים עם הלאו אכבר שלו. בקיצור, הם כבשו כבר את אירופה. כבשו את אירופה, כבשו כבר חלקים נכבדים, גם בארצות הברית. אתם יודעים, בשנת 1970, כמה היו המוסלמים באמריקה? פחות ממיליון. 100,000, 11,000, אם אני לא טוען, 100,000, עכשיו הגיע ל7 מיליון, משהו כזה. זה היה 9 מיליון ב-2008, היום זה כבר... מעל 10 מיליון. תראו בסרטון ששמתי בפייסבוק. 100,000 הגיע למעל 10 מיליון. עכשיו, מה אתם חושבים? 10 מיליון ילך ל20 מיליון? מה פתאום? יעלה כבר ל70 מיליון. זה, אתם יודעים מה זה, זה כמו כדור שלג. נגמר, עוד דור אחד נגמר העולם. נגמר העולם. לכן מה שנשאר לנו, לנצח את הערבים בעולם כבר אי אפשר. איך אמר קדאפי, מחשימו וזכרו? אנחנו בכלל לא צריכים טרור. מה אתם משתגעים? טרור, פצצות, מחבלים? לא צריך. רק תביאו ילדים. מבחינה דמוגרפית אנחנו מחסלים את כל העולם. תמשיכו להביא ילדים, נגמר. שתי דורות, אנחנו כבשנו את העולם. ידע מה שהוא אומר. שומעים מה מדובר פה? אז ממילא, יש רק דבר אחד שיציל אותנו. כל הקרבות האלה, צהל, מוסד, מודיעין, זה רק להרוויח עוד 10 שנים של חיים. זהו. אין, לנצל מהם, אי אפשר, תהיה מציאותי. רק מה, יש בכל זאת דרך להידבק בקדוש ברוך הוא. בעת ההיא, מי ינצל? רק מי שיש לו תורה וגמילות חסדים. רוצה להינצל? תורה וגמילות חסדים. יהי רצון שנזכה לי לדבר על שמחות ועל דברים שמחים, אבל אין מה לעשות. צריכים לדבר על דברים שזו המציאות שלנו. וצריך להגיד את זה כדי שכולם יתעוררו, יעשו תשובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.